איתנו קודם כל ליאת אדרי, תושבת דרום קרוליינה, שלום ליאת. שנה טובה, בוקר טוב. שנה טובה, לילה טוב לך. אז איפה את בדיוק? אנחנו גרים במרטל ביץ', דרום קרוליינה. כמה קרובים אתם לחוף? בערך 2 קילומטרים מהחוף. 2 קילומטרים מהחוף, זה אומר שאתם לא בעין הסערה, אבל אתם נמצאים בטווח הסכנה. מה ההיערכות שלכם? קודם כל, מפקדת הבית, הלכתי כל מיני חפצים מחוץ לבית של אמא, כדי שהם לא יעופו ברוח וגרמו לנזקים. כמו כן, הצטיידנו בטנקים מלאים בדלק, מים, צינורים, ואנחנו כמובן מסתכלים על התחזית ושוקלים אם לעזוב את האזור או להישאר, וכנראה שמחר כמה זמן יש לכם, כן, אנחנו שומעים אותך בקושי, ואנחנו מבינים שאתם בדילמה אם לעזוב או להישאר, כמה זמן יש לכם עוד להחליט? אנחנו אמורים להחליט עד מחר, אז מחר בערך בשעה 16:00. וכרגע הנטייה היא להישאר או לעזוב? כי אנחנו מכירים את תרחיש האימה הזה של הוריקן שהורס כל מה שנקרא בדרכו. הנטייה היא לעזוב, כי מה שקרה ב-24 שעות האחרונות זה שיש תחזית שההוריקן יצא לכיוון סאוט קרוליינה, לכיוון דרום קרוליינה, ובנוסף לזה הוא מתקדם במהירות, פלורנס מתקדמת במהירות מאוד מאוד איטית, מה שיגרום להמון שיטפונות, ירידה של גשמים מסיביים במשך 3 ימים והרבה מאוד שיטפונות. לפי התחזית האירופאית והאמריקאית, שתי התחזיות מסכימות שזה די נדיר, שזה מה שיקרה, ולכן יהיה כאן לא נעים מבחינת מים, לא יהיו מים, תהיה עלייה של מפלס המים מהים לגבהים שעוד לא נראו כאן, לפי מה שהם אומרים, בארצות הברית בחוף המזרחי. כן. ואנחנו מעדיפים לא להיות כאן שזה קורה. ליאת אדרי, אנחנו מקווים שתצליחו להימלט בזמן וגם שלא תתקלו בפקקים האיומים שאנחנו מכירים מהוריקנים קודמים. תודה רבה לך שדיברת איתנו ולילה טוב.